אהלן, בוקר טוב, נכון ניה? יום שלישי היום נראה לי. סקאי, שברת שן, את אחד השיניים הקטנות פה, מקדימה. לא איזה דברים שהוא לא אמור ללוס. נתן שוכב פה, נהנה. נכון נתן? אגו? פעם החור הזה למשל, היה חור ממש קטן עם קצת מתכת, וכל מה שפה מסביב זה סקאי אכל. דולקין עכשיו הלכה לראות גן, גן חדש למיה, כי הגן שלה כנראה לא ייפתח, הגננת שמה לא מובנת, לא נראה כאילו היא רוצה לפתוח את הגן בכלל, והיא מאשימה את הקורונה. אני מבין אותה, אבל זה נראה כאילו היא התחילה לסגור את הגן עוד לפני הקורונה, לאט לאט בחלקים, ועכשיו היא משתמשת בקורונה כדי לסגור אותו לדעתנו. וזהו, מיה צריכה מסגרת, אז היא הלכה לראות גן חדש. אז יאללה, תכף תומר לשר יבוא, להתיק לי חומרים ואנחנו נחליף כרטיסי זיכרון שהחלפנו פעם, נעשה לו קורס קטן על גימבלים ויאללה, התחלנו. טוב, אז אני ערכתי היום בעצם כל היום, היום זה יום עריכות, כרגע אני עורך חתונה, לפני זה ערכתי איזה משהו קטן לקרוספיט של משלוחים שהם חילקו לסקנים באריאל, ערכת ספורט קטנה שאפשר להתאמן איתה בבית. ככה נראה עריכה של חתונה אצלי, זה בעצם סטורי, זה ההיילייט שאני עורך. הסטורי זה 4 דקות של כל היום, דחוסים, יש לי חבילה כזאת שאני עורך סטורי וחופרה. אני משתמש באותו שיר אבל בכמה גרסאות, בהתחלה יש את הגרסה האקוסטית, ואחרי זה זה נהפך יותר לדנס קלאב כזה, ובאמצע יש גרסה רגילה, ככה בעצם זה הווידאו יותר מיוחד. בחתונה הזאת השתמשתי ברונין עם עדשת 24-70, ביחד עם מנוע פוקוס שהיה על הזום, השומש ששיניתי זום תוך כדי, שזה בעצם אדיר. אדיר. אפשר לעשות דברים מטורפים עם זה, ואני ממש מתרגש לערוך את זה. עבדתי עוד קצת על הכיסא, יוצא ממש מגניב, די מתקדם. אני עכשיו אכין פה את הרקע הירוק שמאחורי הסתובב, ואז נתחיל לעשות וידאוים מגניבים איתו.